שלום יקרים, כאן אורי נצר. אני מברך אתכם שהצטרפתם אלינו ליום הפתוח. אני רוצה לספר לכם על מסלול הלימודים שאני מעביר. הכשרת מנחים בסאונד הילינג לקבוצות. אז מה זה בעצם אומר הכשרת מנחים בסאונד הילינג לקבוצות? טוב, יש לי הרבה מה להגיד לכם על זה, אבל אתחיל בבסיס. סאונד אלכימי. אלכימיה היא השאיפה והניסיון להפוך חומר מסוים לחומר בעל ערך גבוה יותר. וככה אני מתייחס לצלילים ולתדרים, להפוך את המוסיקה שאנחנו מפיקים ויוצרים לאנרגיה בעלת ערך ותדר גבוה ומרפא. כבר במאה ה-16 האלכימאים של אז עסקו בחיפוש אחרי תרופה אוניברסלית שתרפא כל מחלה. טוב, הם כמובן לא ממש מצאו אותה, ומאז עברו מאות שנים. והיום אנחנו זכינו להיות בין הראשונים שמבינים, שנוגעים, שעוסקים וחיים בדיוק את מה שהאלכימאים חיפשו לפני מאות שנים. בעצם הצלילים והמוסיקה הם התרופה האוניברסלית לריפוי כל מחלה, כל קושי, מצוקה, סטרס, כאב פיזי, מנטלי, רגשי. כשאנחנו משתמשים בצלילים ובמוסיקה עם כוונה, עם רצון לריפוי וממקום נקי ומודעים למשמעות העמוקה של העוצמה של הצלילים על הגוף ועל הנפש, אנחנו יוצרים אלכימיה. אנחנו הופכים את האנרגיה לבעלת ערך ותדר גבוה ומרפא. אנחנו הופכים את הצלילים לאנרגיית ריפוי. ואפשר להגדיר את התהליכים האלה של הריפוי בכמה אופנים. למשל, סאונד הילינג, אמבטיית צלילים, אמבטיית סאונד, מסע בצלילים ותדרים, סאונד תרפי, סאונד מיוזיק. ויש עוד כמה דרכים לתאר את זה, אבל בעצם המשותף לכל אלו זאת האלכימיה שנוצרת כשאנחנו מחוברים לתהליך וליצירת אנרגיה מרפאה מתוך הנגינה. ואני אגלה לכם עוד משהו. גם אתם תעברו אלכימיה. לאורך התהליך, לאורך הלימודים, לאורך המסע העוצמתי והמיוחד הזה עם הצלילים, עם ההילינג והמוזיקה, גם אתם תשנו את התדר ואת האנרגיה שלכם. ההכשרה הזאת היא לא רק קורס ללימוד מקצועי, אלא תהליך צמיחה מקצועי ואישי. בתחום רפואת הסאונד והעולם הזה של הרפואה האלטרנטיבית, בתחום הצלילים, מתפתח בשנים האחרונות, ואנחנו נמצאים ממש בפתחו של עידן ריפוי חדש. ואתם החלוצים, ותהיו המובילים של השינוי ושל התהליך המדהים שהרפואה הולכת אליו. אתם בעצם בין אלו שזיהו והרגישו, והתחברתם לקריאה הזאת למשהו אחר, משהו טבעי, עוצמתי, שמחולל שינוי וריפוי ברמות הרבה יותר גבוהות מהרפואה הקונבנציונלית. שאיפה שהיא לא תמיד מצליחה, הרפואה האלטרנטיבית עושה קסמים. ובתוך העולם הגדול הזה והרחב של רפואה אלטרנטיבית, יש עולם שלם של רפואת צלילים ותדרים. של רפואה דרך המוזיקה והסאונד, דרך קולות וצלילים עתיקים וכלים של העידן החדש. ואתם תכירו את כולם. וואו, בואו רגע, ניקח נשימה להקל את כל זה, וחזק, ועמוק ומשמעותי, ואותי ממש מרגש ומחבר אותי למוסיקה ולטיפול, ובכלל להבין את המתנה שהצלילים והריפוי מביאים לחיים. ותראו, הקורס הזה לא מתאים לכל אחד. זה תהליך עמוק, שבמהלכו אתם בעצמכם תעברו ריפוי. וזה מבורך וזה מדהים, כי אין כמו להעביר מישהו תהליך או דרך ריפוי שאנחנו עברנו בעצמנו. וההכשרה הזאת בעצם מיועדת לאלו שרוצים לפתח את עצמם כמנחים בהובלת קבוצות וסשנים של ריפוי בסאונד ודרך צלילים. ועוד משהו חשוב. ההכשרה הזאת מתאימה גם למי שאין לו ניסיון בתחום המוסיקה או בתחום הטיפול, ולא עמד או ישב מול קבוצה, ולא הנחה או לימד, וגם למי שכבר נמצא בעולם הזה, למשל מורים ליוגה, מורים למדיטציה,
או מנחים בתחומים שונים. וההכשרה הזאת למנחים בסאונד הילינג לקבוצות רק תתמוך באלו שכבר בתחום ותעצים את מה שאתם כבר עושים היום, ותרחיבו ככה את הגבולות ואת היכולות של ההשפעה שלכם. בואו רגע נדבר קצת על חלק מהנושאים שנלמד. אני אציין חלק, לא ממש את הכל, נדבר על זה בהמשך. למשל, תיאוריה בסיסית במוסיקה, המדע שמאחורי הצלילים, מה זה ריפוי בצליל ואיך הוא משפיע עליהם, כלים לריפוי בצלילים ותדרים, ולמה דווקא הכלים האלה מתאימים ונשתמש בהם במפגשי הסאונד הילינג. מה עוד? למשל, איך לתכנן ולבנות מדיטציית סאונד, כיצד לנהל מפגשים קבוצתיים ופרטיים, איך להחזיק מרחב, איך ליצור שיווי משקל אנרגטי. נלמד על תורת המוסיקה ומושגים מעולם המוסיקה והמדע. נבחר כלים ונלמד לנגן על חלק מהם, למשל, קערות קריסטל, חליל אינדיאני, קולנים, קערות טיבטיות, גונגים, טיפוף, קצב וכלי הקשה, מונוקורד ועוד מלא כלים. אבל אל תהיו מודאגים, לא צריך את כל הכלים האלה כרגע. מספיק שיהיה לכם אפילו אחד, אפילו כלי אחד, ואם גם את זה אין לכם, אז אנחנו נכוון אתכם ונמליץ לכם באיזה כלי הכי מתאים לכם להתחיל, מה המדויק עבורכם. ובנוסף גם יהיה לנו פרויקט גמר. אנחנו נבנה ונעביר סשן ריפוי בצלילים לאורחים שלכם ולקהילת הזכות. סשן שאותו אתם תעבירו יחד. עכשיו תראו, אני יכול לספר לכם עוד שעות וימים כמה העבודה עם הצלילים והמוסיקה שינתה את החיים שלי. אילו דברים קרו לי וכמה תהליכים עוצמתיים ומשמעותיים אני עברתי. אני אספר לכם קצת ביום הפתוח וגם במהלך ההכשרה. מה שאני כן יכול להגיד לכם עכשיו זה שאני מבטיח לכם, אתם תעברו אלכימיה בעצמכם ותהפכו לחומר אחר. האנרגיה שלכם תשתנה. והתדר יעלה. אני רואה את זה כבר קרוב ל-25 שנה שאני עוסק בתחום המוסיקה המרפא. ואני מלווה אנשים ומטופלים. ובטח אני רואה את זה אצל התלמידים ובוגרי ההכשרות והקורסים שהכניסו את הצלילים ואת המוזיקה המרפאה לחיים שלהם. אני רואה ומרגיש איך התדר שלהם עולה ואיך זה משפיע עליהם, על החיים שלהם, על התוצאות שלהם, על האנשים שסובבים אותם, ואיך האלכימיה בצלילים בעצם שינתה לטובה את החיים שלהם. אז ניפגש בקרוב, להתראות.